ברוכות הבאות ללייבים של הקהילה שלנו בריאה ופודקאסט, אחר כך למי שלא הספיקה להיות איתנו היום. היום אנחנו מארחות את ענבר קמפר, שתכף תספר על עצמה ונכיר אותה ואת הרבה מתנות יפות שהיא הולכת לתת לנו כאן היום. אני אספר שאת ענבר אני מכירה כבר, וואו, כאילו 3 שנים, יש מצב, שנתיים, משהו כזה. הזמן מהמם. עובר, כשאני גרתי בעמק יזרעאל ושכרתי ממנה את הקליניקה, וגם התחלנו, היה לנו גם התחלה כזאת של שיתופי פעולה, אבל בסוף כל אחת התפצלה קצת לדרכה, בעיקר אני נראה לי תופפתי לדרכי, והנה, יש לנו הזדמנות מחודשת לעשות איזשהו שיתוף פעולה ביחד. אז פשוט תתחילי לספר על עצמך, ונמשיך משם, כן, שיכירו אותך. טוב, אז ערב טוב, ואני שמחה על ההזדמנות. אני ענבר, אני פיזיותרפיסטית רצפת הגן, ומעבר ככה לטייטל הזה עברתי איזושהי דרך מהמקום, מהעמדה הזאת של הפיזיותרפיסטית, שמתעסקת בעיקר בשרירים ובגוף בפן הזה, איזושהי התפתחות, מסע כזה רוחני שלי, גופני שלי, רגשי, ממש אל תוך הקליניקה, ומאחר ואחד הנושאים המשמעותיים שמגיעים לטיפול אצל פיזיותרפיסטיות רצפת הגן, הוא כאבים במיניות, כאבים בחדירה, אבל יש עוד הרבה נושאים. אני הרגשתי שהכמיהה שלי פשוט להיכנס דרך השער הזה ולחקור אותו ולהבין מה כזה באמת קורה שם בתוך העולם של המיניות. והרגשתי ככה שמי שמגיע אליי כבר עם כאב, מגיע עם איזה נקודת קצה כבר, שמאחוריה יש שכבות של שכבות, ובעצם רק לעבוד דרך הגוף, בתפיסה שלי לא עבד. היו טיפולים שהצליחו והיו כזה, אבל הרגשתי תמיד שיש משהו כזה שלא מגיע לידי ביטוי, לא מתממש, ולאט לאט דרך החקירה שלי הבנתי גם לפחות, כמובן ברור שיש לי עוד דרך, אבל הבנתי הרבה מהחסר הזה שקיים רק בעולם של השרירים. ובעצם הלכתי להרחיב דרך העבודה של פסיכותרפיה גופנית ותחום הטיפול המיני, גם בפן הקונבנציונלי שלו, טיפול מיני, וגם בפן היותר ניו אייג'י שלו, של עולם הטנטרה, שהוא מאוד לא ניו, אבל היבוא שלו כזה מהמזרח לפה הוא ניו אייג'י, ובעצם לחקור גם את העולם הזה, כדי להבין איך לחבר אותה. כי הבנתי שגם פה יש המון פוטנציאל וגם פה יש המון פוטנציאל, אבל אף אחד מהם לא עומד בפני עצמו בתפיסה שלי. למדתי נשימה מעגלית כעבודה טיפולית, דרך העמקה בנשימה ומיינדפולנס והתמקדות. ועולם המדיטציה והיוגה הוא חלק מאוד מאוד משמעותי מההתפתחות שלי ומהעבודה שלי גם בקליניקה וגם ההתפתחות באמת האישית שלי. אני חושבת שזאת ההצגה שלי להיום, לרגע זה, היא כזה דינמית, היא משתנה, וזה מה שאני בוחרת להביא לפה היום. יש לי 3 בנים, ואני מבינה שאני ככה על המסע של אנשים כרגע, עם איזשהו מבט גם לכיוון העבודה עם המין הגברי, מתחיל כזה להתגלות אליי הפצע של המין הגברי, ואני לאט לאט מתקרבת לשם ומרגישה שאני ארצה בקרוב גם לתת שם. זה. מדהים, אני פשוט עלה לי כל כך הרבה שאלות, אז אני רגע רושמת. השאלה הראשונה, קודם כל, זה מדהים בעיניי, וזה כיף לי. קודם כל זה כיף לי, כי אני אשתף מהמקום שלי, כפיזיו צעירה, יחסית, את יודעת, אני 5 שנים אולי בתחום, גם כשהכרתי אותך הייתי אפילו, לא יודעת, 2 או 3, ולי היה ממש חסר, גם בלימודים, מן הסתם, אבל בטח בשטח,
שיהיה לי בכלל מישהו ומישהי שאני יכולה לדבר איתם את השפה הזאת של, בסדר, גם אם אנחנו לא יודעים עד הסוף למה, או את ההקשרים בין גוף ונפש, או בין כאב פיזי לכאב נפשי, ואיך בכלל מייצרים אינטגרציה, וטיפולית איך עובדים עם זה וכו'. אז קודם כל זה משמח אותי, ואני חושבת שהרבה אנשים שהקשיבו לזה, זה ישמח אותם, כי אם יש משהו שאני, ואת בטח גם שמעת במהלך החיים, בטח יותר ממני, שכאילו, כן, הלכתי לפיזיותרפיסט, שם לי טנס, שם לי פרפין, נתן לי 5 תרגילים, שאני ואת יודעות שזה לא המקצוע, אבל לפעמים מכורח החיים, מכורח הנסיבות, וגם הרבה מכורח החיים. זה קורה ככה, שאנשים, מה שנקרא קצת, בא לי להגיד, נאבדים, לתוך הקונבנציונלי, ועוד פעם, אני יכולה להגיד בנקודת מבט שלי, ותכף זאת גם תהיה השאלה, תראי, אלייך, שהרבה זה היה, כאילו, אם את עכשיו פיזיותרפיסטית, את חלק במקצועות הרפואה, רפואה עובדים על סטטיסטיקות, ולכן את צריכה להביא רפרנסס, סימוכים, למה שאת עושה, וזה צריך להיות מגובה במדע. שלא שאני נגד, אני אפילו מאוד בעד, אבל אנחנו כבר יודעות להגיד שזה הרבה יותר מורכב מזה כשמגיעים מול בן אדם. אז השאלה בעצם הראשונה שהייתי רוצה לשאול אותה, זה איך זה היה לך לחבר, כלומר מתוך זה שאת עבדת במכון פיזיותרפיה לפני, אם אני זוכרת נכון, כאילו ממש הקלאסי של הפיזיותרפיה, אז איך זה היה לך כפיזיו, ואיך זה היה לך מול קולגות, ובאופן כללי, כאילו ההתחלה דווקא של המסע הזה היא מעניינת. עבדתי 15 שנה במכבי, ובתפקידים האחרונים שלי, ב7 שנים האחרונות, ניהלתי מכוני פיזיותרפיה. ובאיזשהו שלב עברתי התמחות ברצפת הגן, והפכתי גם למדריכה בתחום הזה, וגם בתחום של אורתופדיה. ואני חושבת שאני יכולה להגיד שמההתחלה התחום שמשך אותי זה החיבור הזה בין הנכונות של האדם להשתקם והאקטיביות שלו הרגשית לקחת חלק במסע שלו, היא מאוד מאוד סקרנה אותי. ולא מזמן הייתי באיזה יום עיון של פסיכותרפיסטים גופניים, שהוא מאוד מאוד שונה מימי עיון של עולם הפיזיותרפיה, ושמעתי משפט מדהים, שבעצם טכניקות הם זמן שהמטפל מעביר בבניית, המטפל והמטופל, בבניית הקשר הטיפולי. ועוד כזה, יש איזה משהו היום שכל כך ברור לי בעובדה שהחיבור, הקשר הטיפולי, מה שיושב בתוך הקשר, אם נצליח בתוך הקשר לא לשחזר טראומות ולייצר איזה מסלול חדש, בין אם הוא דרך שיחה, או בין אם הוא דרך מגע, או בין אם הוא דרך תנועה, או דרך טיפול בנשימה, כי יש כל כך הרבה אופציות, וגם עם דרך פיזיותרפיה מאוד מאוד קלאסית. אני לא מתנגדת לזה בכלל, כלומר, אם את פוגשת בן אדם עכשיו כמטפל, שהוא נותן לך מענה לביטחון שלך, שהוא מניע אותך לקחת אחריות על המסע שלך, על השיקום שלך, זה לא משנה איך קוראים לזה בכלל. וזה לא משנה באיזה שיטה הוא מטפל. עבורי, כענבר גרבר, הרגשתי שזה לא מספיק. הרגשתי שמשהו חסר לי. הרגשתי שאני רואה שיש מעבר, אבל אני, חוץ מאינטואיציה וחיבור ותקשורת כזה שיש לי, לא, הרגשתי שאני צריכה שם ממש לבסס כלים בהבנה עמוקה. אז בעיניי, כאילו, היום אני ככה מסתכלת על זה, כל סוגי הטיפול הם מאוד מאוד ראויים, ואדם צריך להיות מחובר לדרך שלו ולסגנון העבודה שלו. ואני מבחינתי יודעת שאני במקום כשלא משעמם לי, שאני לא משעממת את עצמי. אם אני אומרת את אותם משפטים כבר בלוב וכזה מרדימה את עצמי, זה ממש כזה אור כזה, לכי תעשי משהו. שאני מרגישה שאני לא נתקעת כל פעם באותו קיר בטיפול, שכל פעם אני מגיעה לאותה נקודה ושם נתקעת, אני יודעת שזה מקום שאני צריכה לפתוח בעצמי, ואז אני הולכת לפתח את עצמי שם, והחלון הזה פשוט נפתח מעצמו בתוך הטיפול.
כי טיפול עובר דרך המטפלת והמטופלת. במקרה הזה אני ככה עוברת למין הנשי, כי אני מטפלת ואני מטפלת בעיקר במטופלות. אז זה ברור לי שזה נמצא בינינו, ואם זה יעבור דרך מגע, או דרך תרגול, או דרך נשימה, זה לא העניין. אני באמת מתחברת למשפט הזה, שככה, הטכניקות הן בדרך לבנות את הקשר. אני ממש מסכימה. כן. אני רגע אסגור את החלון. חשבתי שאני אצליח להעביר את הלייב הזה שקט מבחוץ, אבל זה לא קורה. סליחה, הפוגה. את רצית להגיד עוד משהו? אני רציתי להגיד לשאלה שלך, שהייתה כזה, אני חושבת שאף פעם לא נשאלתי את זה בצורה כזאת, איך עשית את כאילו מעבר, נדמה לי שזה מה ששאלתי אותך שואלת, שמעתי אותך שואלת בין העולם הפיזיותרפיה הקלאסי, שהוא עולם שמתעסק בשלד שריר, עם עוד כמה היבטים, כן, אבל ככה, ו-evidence based, מבוסס מחקר, לבין העולם של הטיפול הרגשי, של העולם הניו אייג'י, של טיפול הוליסטי, כאילו מין מעבר. אני מרגישה שאני יותר בניתי גשר, ויותר יצרתי חיבור בין העולמות. בהתחלה באמת היו לי שאלות של איך אני עושה את המעבר, מי אני, כאילו היו לי שאלות מקצועיות באמת מהותיות שהתעסקתי איתן, איך אני פונה לעולם הפיזיותרפיה ובעצם אומרת, אני כאילו עוברת צעד, הדברים האלה הם חלק ממני, ואיך אני פונה לעולם הטיפול הרגשי ואומרת, אני כפיזיותרפיסטית, כזה לוקחת גם מזה. ואני מרגישה היום שזה פשוט כאילו מין חיבור של העולמות, שהוא מחייב מבחינתי, כדי לא לשחזר ניפוק. שנשים מגיעות אליי, בטח בתחום של מיניות, בעוד תחומים, אבל אני רוצה דווקא להתמקד כן במיניות היום, כבחירה, ובמהות של הדבר סובלות מנתק שם, או שמגיע אחרי לידה, או שמגיע מהשורש של השורש של ההתפתחות של המיניות, של הבית, או יחסי מין ראשונים, ויש שם איזשהו ניתוק בין התחושות הפיזיות לבין התחושות הרגשיות. לרוב אישה שסובלת מכאבים, כמעט לא פגשתי משהו אחר. היא נכנסת לאיזשהו לופ עם עצמה, נכנסים שם רגשות מאוד רעילים, אשמה והסתרה ובושה וריצוי, והרגשות האלה שמרעילים את המיניות, מאלצים אותה או לעצור, לתת כזה ברקס ולהגיד, אני מטפלת בזה, אני על זה, ואני עושה את מה שצריך כדי לטפל בעצמי, כדי להבין מה הביא אותי למקום הזה, כדי לתת לעצמי מענה למה שקורה לי. היא בדרך כלל לא תפגוש מהר רופא או רופאה שיעזרו לה להבין שזו הדרך, והיא תפגוש בדרך כלל רופאים במשך שנים שיגידו לה, פשוט תרפי, או תמשיכי לקיים יחסי מין וזה יעבור, ועוד כהנה וכהנה, והיא ממשיכה להיות בתוך איזשהו לופ שמחמיר את המצב. אפשר להיכנס כזה אחר כך למעגל הכאב הזה קצת יותר לעומק, ולדבר על איך אנחנו מגיעות לסיטואציה כזאת, למצב כזה, כדי להבין בתור איך זה קרה, ואז משם אפשר ככה להניע את השינוי. אבל בעצם יש שם איזשהו נתק, כי אם אני עכשיו בתוך מיניות עם כאב, אבל אני מרגישה שאני חייבת להיות שם, כי הבן זוג שלי כל כך מקסים, והוא כל כך מתחשב, וכבר חצי שנה לא קיימנו יחסי מין עם חדירה, ודי, כאילו זה חשוב לזוגיות, וסיפורים, ויש אין סוף. אז אני נכנסת לתוך המיניות, ואני מייצרת שם איזשהו ניתוק. זאת הווריאציה הקלאסית, ומה שבסוף מחזיר אותי חזק אל הגוף זה כאב, זאת אחת הסיבות שמתפתח כאב, לא רק בנרתיק, בגוף כולו. ובעצם הטיפול בתפיסה שלי, טיפול שיש בו נגיעה לגוף, נגיעה לגוף בכלל ובמיניות בפרט. אסור שתהיה בתוך המרחב הטיפולי חוויה של ניתוק. זאת אומרת, אני אעשה כמטפלת הכל, כדי לאפשר למטופלת שלי מרחב של בחירה, של חופש,
שלא מונע מתוך דפוסים ולא מונע מתוך פחדים ולא מונע מתוך ריצוי, שאפשר להגיד לי בשיא ההצעה הכי חכמה שלי, זה לא מתאים. מבחינתי זאת הצלחה אדירה, כי בעצם פרצנו פה איזשהו מעגל של ריצוי או של משהו בדומה לזה, שיכול פתאום לפתוח דרך חדשה. וזאת המהות של מרחב טיפולי, שהוא יהיה בטוח ויאפשר את המסע הזה של הריפוי. אז מבחינתי לא יכול להיות נתק בין הגוף לעולם הרגש, לעולם העצבי שלנו, לעולם ההורמונלי. כשמישהי מגיעה אליי והיא מטופלת בטיפול רגשי והיא מגיעה אליי, אני מבקשת ממנה לחבר את העולמות. ממש, לעשות אינטגרציה, לא להשאיר כאילו את העולם הרגשי בטיפול הרגשי ואת העולם הפיזי בפיזיותרפיה. זה עוד מאותו דבר, זה עוד מחוויית הנתק הזאת בין הגוף לכל מה שקורה, הגוף הוא נותן איזה ביטוי למשהו. אז החיבור הזה הוא מאוד מאוד מהותי בעיניי. יפה, זה היה ממש יפה כל מה שאמרת, אני מסכימה עם הכל, והיו פה שני דברים נורא מעניינים שאמרת. אחד, אני אתן לך לבחור על מה בא לך להתמקד, שנגיע לשני. אחד, דיברת על התפתחות אישית כמטפלת, כאיזושהי קרקע ליכולת שלך באמת להגיע או לייצר את המרחב, ומאוד באמת אהבתי את המילים, את הבחירה והחופש בינך לבין המטפלת, שזה כאילו באמת מעניין אותי יותר אפילו איך את רואה את זה, כי אני אגיד משהו שאני לא אומרת עלייך, אבל אני חושבת שהרבה פעמים כמטפלים, דווקא לא פיזיו, כי יכול להיות שפיזיותרפיסטים, אם אני אפילו חושבת על זה עכשיו, הם נמנעים מלגעת באזורים רגשיים, באיזשהו אופן אפילו מהלך קצת חכם עבורם, כי הם לא כך ידעו איך לנהל מרחב. ואז אנחנו עובדים מאוד ישר, מה שנקרא, על מה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים שרירים, אנחנו יודעים עצמות. את בחרת ללכת לכיוון אחר, שהוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר אינטגרטיבי, ואז באמת השאלה, איך את מצליחה לא לקחת את שלך ולהביא אותו לתוך המרחב, אלא משתמשת בלמידה העצמית שלך כקרקע פוריה באמת לטיפול מיטיב. מבינה מה אני מנסה להגיד? זה ברור? תדייקי לי את השאלה. כי בעצם הרבה פעמים כשאנחנו מטפלות בעצמנו, כמטפלות אנחנו יכולות לייצר השלכות. לחשוב אולי שמה שאני עוברת, זה מה שמטפלת עוברת וכולי. עכשיו, מה שאמרתי על פיזיותרפיסטים, שהם כאילו מראש נמנעו, או רופאים שדיברת עליהם גם, כאילו נמנעו בכלל מלהגיע לנקודה כזאת, כי אנחנו כאילו לא, מה שנקרא זה לא קשור אלינו, יש בשביל זה פסיכולוג או פסיכיאטר. ואז באות לצורך העניין שתי פיזיותרפיסטיות, אפילו לא רק אחת, ואומרות מה פתאום, זה גם שלנו, אנחנו גוף, כאב, זה הבעה רגשית, אנחנו מה שנקרא, זאת אקסיומה מבחינתנו, מבחינתך, כמטפלת, ואז פשוט מעניין אותי איך האינטגרציה נעשית מהלמידה האישית שלך לתוך המרחב הטיפולי שאת מנהלת, מבלי שזה מיטיב עם המטופלת, זה לא פוגע, לצורך העניין. אני לא חלילה אומרת שאת פוגעת, אבל אני פשוט הייתי במרחבים כאלה. אז אוקיי. את שואלת אותי בעצם אם כשאני מביאה כאילו את מרחבי ה-New Age במיניות, איך אני יודעת לייצר, להשתמש בכלים האלה, להיטיב עם המטופלת ולא לפגוע בה, כמו כן, ולהפריד אותי. המרחב הוא פרוץ, נכון? כאילו מרחב המיניות הניו אייג'ית, יש דברים שיכולים כאילו לשנות עולמות, ויש דברים שיכולים להיות מאוד פוגעניים וחסרי אחריות בעליל, פגשתי גם אותם וגם אותם. ואת שואלת בעצם איך אני לוקחת את ההתפתחות האישית שלי ואת המפגש שלי עם ה-New Age, ומכניסה אותו לתוך הקליניקה בצורה שהיא מיטיבה? זה מה ששאלת? כן, כן, זה ממש דיוק. אוקיי. מבחינתי, המפגש שלי, הצורך שלי להיפגש
עם עולם ה-New Age, הוא גם לטובת ההתפתחות האישית שלי. אני חושבת שאני אתן איזושהי דוגמה אולי. בעצם יש לי איזושהי הבנה שנובעת מתוך חוויה גופנית, לא מתוך הבנה. מתוך הבנה, יש הבנה של איך השרירים עובדים, איך המערכת עובדת, איזה מערכות יושבות באגן, מה משפיע לכיוון של קיבוץ, מה משפיע לכיוון של הרפאיה. זה כאילו עבודה שהיא נעשית מתוך השער הגופני בפן המאוד פשטני שלה. יש לה מקום, לפעמים אני ממש ככה עובדת מתוך ההיבטים האלה, תמיד עם חיבור, תמיד עם נוכחות, אבל בעצם ההבנה שלי היא שהגיעה גם מתוך עולם המדיטציות והיוגה וגם מתוך הניסיון בעיקר, אחר כך גובתה מאוד מאוד בעוצמה בתוך המפגש עם עולם הטנטרה בעצם, זה שהנוכחות בגוף והנוכחות באזור שאנחנו רוצות שיהיה במרחב ההשפעה שלנו היא בסיס. זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו לטפל במשהו שקורה לי בפוט, יש לי גרד או עקצוץ או כאב, יהיה לי בלתי אפשרי לטפל באזור הזה אם אני לא נמצאת שם בכלל, אם אני מנותקת מהאזור הזה. אני אומרת ככה דברים גדולים, כן, אבל אני לא אכנס כל דבר לרזולוציות, כי ממש כל מקרה לגופו, אבל כרעיון, אם אני לא ממש נמצאת שם, אם אני מרגישה איזושהי דחייה מהאזור, אם יש לי קושי, אני יכולה להסתכל על כל הגוף שלי במראה, אבל יש לי קושי לשים מראה מול הפות שלי ולהסתכל, זה משהו שהוא מוזר לי, או קושי לגעת בעצמי, או אני לא יודעת מה נעים לי, אם נעים לי, איך נעים לי. כל הדבר הזה זה כל מיני וריאציות, או אני שונאת את הפוד שלי, או אני חושבת שפוד זה דבר מוזר. אני שמעתי את כל המשפטים האפשריים, ובכמויות, זה לא הבאתי עכשיו משפטים שזה כזה אחת לשנה. זה כמעט כל אישה שיש לה איזשהו עניין במיניות של כאב, כמעט כולן מרגישות גם איזושהי חוויית דחייה, חוויה של גועל, חוויה של ריחוק, חוויה של ניתוק, בכל מיני וריאציות של הסקאלה. וגם נשים שלא סובלות מכאבים, יכולות לגמרי להרגיש את הדברים האלה, אלה רגשות ממש ממש תחושות פופולריות אל מול הפוד שלנו. ובעצם כשאנחנו בוחרות כן להיות בנוכחות, כן להיטיב את מערכת היחסים עם הפוד, או עם כל אזור אחר בגוף שאנחנו נרצה לטפל בו, מערכת העיכול, מערכת השתן, בעצם אני פוגשת את ההשלכות האלה דרך כל המערכות האלה. ונבחר לאט לאט לעשות את הדרך, וכן להיות בנוכחות, כן להרגיש את הנשימה באזור של רצפת האגן, כן להרגיש את התנועה של קיבוץ והרפאיה בחיבור לנשימה, כן להרגיש מגע ולא מיד להכניס אותו בהכרח לסקאלה של כאב למשל, אלא לפתוח עוד סקאלות, סקאלה של מתח, סקאלה של לחץ, סקאלה של מתיחה, ואז משהו ככה מתרחב באפשרות להיות באיזה קשר שהוא לא מייצר מיד פחד ואיום, ולוקח אותי אחורה ועוד פעם מייצר אצלי את הניתוק הזה. ואז אני נכנסת ללופ של אין לי חשק מיני ואין סיכוך ויש כאב, ובעצם רגע לעצור את זה ולהגיד בואי תבחרי להגיע, להרגיש, ולשם יש הרבה דרכים לעשות את זה. אפשר לעשות את זה דרך תנועה ונשימה כמו ביוגה, אפשר לעשות את זה דרך גם הקיבוץ והרפאיה בחיבור לנשימה, דרך הסתכלות ומה, תמיד הנשימה נמצאת שם, תמיד הנשימה מגבה את הנוכחות שלנו, כדי שלא יהיה ניתוק, כדי שלא יהיה קיפאון. המוכנות לקחת אחריות על הבחירות שלי, לאפשר או לא לאפשר לי כפיזיותרפיסטית, כמטפלת, להסתכל ביחד איתך על מה קורה, לתת לך איזשהו שיקוף, לבקש ממך להישאר שם. וכל הבחירות האלה הן משנות חיים בעצם, הן משנות תודעה, הן משנות את הקשר העמוק עם הגוף שלנו, מתחילות לייצר מסלול חדש. כי המסלול הרגיל הוא לפגוש כאב במיניות, או לפגוש ניתוק במיניות, גם נשים שהן לא סובלות מכאב, דרך ריצוי ודרך אשמה ודרך כעס עצמי ודרך הסתרה.
ופתאום רגע להסתכל על זה מעין אחרת, מזווית מבט אחרת, וגם להעביר את זה דרך הגוף באופן הזה. לא לאפשר שאני כמטפלת אגע בך כשאת לא נמצאת שם. זה לא מתאים לך, את לא רוצה שזה יקרה, זה חוזר חוויה של ניתוק מולי. וזה גם משהו שאני לא, כמטפלת לא רוצה להיות בו. זה חלק מהבחירה שלי. ובעולם ה-New Age, מה שלמדתי מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חזק, זה אולי הנקודה, ואני ממש מנסחת את זה ברגע זה, כי שאלת אותי, זה שהנרתיק שלנו, הוא מחזיק מפה רגשית. כמו שכף הרגל, אנחנו מכירים שהיא מחזיקה מפה גופנית, הנרתיק שלנו מחזיק מפה רגשית מפורטת של הטראומות, של הטריגרים שלנו, של כל מה שהתיישב לנו על המיניות, הרבדים של הרבדים, של הכאבים, של הרגשות, של הטראומות, ויש שם גם חוויית פוטנציאל, כלומר גם הפוטנציאל המיני שלנו, של העונג, הפוטנציאל של כוח החיים, כי מיניות היא אנרגיית חיים, כשאני מחוברת למיניות שלי ואני חוגגת את המיניות, אני חיה, וגם להפך. זה אנרגיה שיש בה יצירתיות, כל הפוטנציאל הזה גם נמצא שם. ואני גם תמיד אומרת את זה בטיפול, כי אחרת בשביל מה? בשביל יחסי מין ללא כאב? זאת המטרה. המטרה היא רחבה מזה. זאת מטרת ביניים. אני מסכימה שזאת מטרת ביניים, ולפעמים היא נראית כזה מעבר להרי החושך, אבל כשמתקרבים אליה פתאום אפשר לראות את זה, ומגיע לך הרבה יותר מזה. מגיע לך ליהנות במיניות שלך, מגיע לך להתפתח במיניות שלך, מגיע לך להתרחב במיניות שלך. ולהחזיק את זה כאיזושהי השראה, זה משהו ככה שהוא קרקע, מזינה של הטיפול. אז אני חושבת שההבנה הזאת, שהמפה הרגשית נמצאת שם, שכשיש חסימות רגשיות וכאבים רגשיים וטראומות, וניקח אפילו רק את הריצוי, שהוא כל כך מרעיל את המיניות ואת החיים בכלל בתפיסה שלי, מתיישב שם ומכווץ, חוסם את הזרימה של האנרגיה, חוסם בפועל, ממש מכווץ את השרירים, מייתר מערכת הגנה. הגוף זה לא מעניין שפה הסיפור שלך הוא שאת צריכה לרצות במיניות. זה לא מעניין את הנרתיק שלך. בנרתיק שלך זה נעים או לא נעים, זה מתאים או לא מתאים. וכשיש איזשהו פער בין מה שאנחנו נספר בראש, מה שצריך לקרות, מה שנכון שיקרה, הדבר הזה נצבר שם. והאפשרות שלי, ומבחינתי זאת מתנה אדירה, שאני יכולה גם להגיע ממש לאזור עצמו, לעבוד עם האישה דרך הנרתיק, ולפגוש שם את הנקודות האלה, הטריגריות, ולהגיד לה, בואי, את מרגישה את זה? לכאן תנשמי. האפשרות לתת לה את החוויה שלה, כן, אני מרגישה את זה, אני מרגישה את הדבר הזה, אני מרגישה את ההרפאיה הזאת, אני מייצרת אותה עם הנשימה, אני מייצרת אותה עם הבחירה שלי להיות שם, ואז פתאום יש איזו התרחקות, ואז אנחנו חוזרות. זה הדבר שקורה, ועכשיו בוא נחזור. וזה בעיניי באמת מהות הריפוי, וזה משהו שפגשתי בעולם ה-New Age. המפגש הזה עם הרגשות שיושבים בשכבות, שכבות על המיניות, וזה לא יהיה מספיק לדבר עליהם. יש צורך גם להרגיש אותם, לחוות אותם בגוף. ואני בוחרת את הכלים בהתאם למי שמגיעה אליי, ובהתאם לקצב, ויש דברים שהם כאילו יחסית יותר נוגעים, פוגשים. זה יגיע בשלב שיש אמון ובסיס לקשר, ואולי זה לא יגיע, זה נורא תלוי מי עומדת מי. לפעמים אני אלך מאוד כזה, פיזיותרפיה, אני לא יודעת איך להגדיר את זה, כאילו מאוד כזה חיזוק, בואי רגע זה, ולפעמים ככה יותר לרכך את זה, ולפעמים ללכת דרך המיינדפולנס, ולפעמים זה מאוד מאוד תלוי, אבל הכלים האלה הם כלים משמעותיים מבחינתי. ואני חושבת שראוי שאישה שיש לה כאב, או שרוצה לעשות איזשהו מהלך במיניות שלה, תקבל בטיפול את כל האפשרויות.
לגמרי. ולא רק או את זה או את זה, שזה יהיה שם, שזה יהיה שם באופציות. זה סופר מעניין, זה נשמע שאת גם מדברת על מרחב שנשמע, זה כל כך רגיש הרי, כן? עכשיו זה גם אולי המקום לבשר למי שלא יודעת ומקשיבה, שפיזיותרפיה רצפת אגן הרבה פעמים, נכון? בהרבה הרבה טיפולים, היא במגע ישיר לאיברי המין, או לאזור שמסביב לאיברי המין, זה בעצם, אני לא חושבת שכולם יודעים את זה אגב, סתם להגיד, ואני חושבת שביחס לשאלה ששאלתי אותך וגם התשובה שנתת, זה עוד פעם עושה לי המון שקט וגם משמח אותי, ואני חושבת שהפודקאסט הזה הוא כאילו, הוא ממש חשוב שיקשיבו לו, כי הפגישה עם עולם הרפואה הקונבנציונלי, ואני גם לא נגד, ואני ממש לא בעד השחרות, ואני משתמשת בעולם הזה, ואני חלק ממנו, ואני גם מאוד בבחירה חלק ממנו, אבל העוגמת נפש לפעמים שאישה יוצאת מרופאים ורופאות, ולא מתוך זה שהם אנשים רעים, אלא באמת מתוך חוסר ידע או חוסר רצון אפילו לגעת, כמו שאמרנו מקודם, כי זה לא שלי ואני, זה אפילו יכול להיות מתוך אחריות, בסדר? של הרופא או הרופאה. ועדיין אמרת את זה יפה ואני מסכימה, היא צריכה לקבל הכל. אז זה קודם כל מדהים שיש מרחב כזה, מספיק אחד, למרות שאני יודעת שיש עוד הרבה, אבל עצם זה שידעו עלייך ודרכך אולי על עוד, אז זה מאוד מאוד חשוב בעיניי, כי אני לא חושבת שזה מספיק ידוע, כי אנשים באמת או יפנו לעולם הזה או לעולם הזה. ומה שכן הייתי אולי שמחה לתת עוד למי שמקשיבה, שאת איתי, זה באמת דיברת מקודם על זיהוי. כאילו קודם כל בכלל להבין שאני נמצאת במקום הזה. אני חושבת שיש גם הרבה נשים, ותקני אותי אם אני טועה, שמסתובבות בעולם בתחושה שככה זה. מיניות זה לא כזה כיף, אוהב זה בסדר, לא נורא שאני לא נהנה. זאת אומרת, מה שדיברת על חגיגת החיים, אולי גם הקהל, אולי קצת הקהילה, יש מצב זה גם קהל שבוי, מה שנקרא, של נשים שכבר יותר מתעסקות בנושאים האלה. אני חושבת שהרבה מסתובבות שם ולא יודעות. וגם, אז השאלה בעצם זה גם איך אני מזהה. זאת אומרת, איך אני יודעת להבין שאני חיה חיים כרגע שהם לא מלאים, שהם לא מה שענבר עכשיו סיפרה והציעה. וגם, האם יש דרך לדעתך, מה שנקרא לקצר תהליכים, ולא לעבור את כל מה את התהליך שעושה כל כך עצוב, בסופו של דבר, כי הן מגיעות אלייך, חלקן אני מניחה, שאחרי שהן כבר עברו, מה שנקרא טראומות משניות, זה לא טראומות באמת אני מניחה, אבל לא מספיק אני מרצה את הבן זוג, שאחר כך אני מול הרופא, והוא לא מבין מה אני רוצה מהחיים שלו, ולא להרגיש כאילו אני לא. ואני כן, הנה, ענבר אמרה עכשיו שכן, ואנחנו מסכימות איתה. אז אם יש לך איזה מילה ככה לתת לנשים, והכוונה, אני חושבת שזה יהיה ממש טוב. אז אני אתחיל רגע מהשאלה השנייה שלך. יש בארץ, כאילו מה התהליך ברגע שיש לך, ניקח את זה לשני מסלולים, אוקיי? אחד, כאבים במיניות, או כאבים בפות, שזה או תחושות בפות, ומי שרוצה ממש ברצון שתפנה אליי בפרטי ותשאל אותי ואני אכוון בשמחה, תמיד. תחושה של כאב בחדירה, תחושה של כאב בפות, בדגדגן, בשפתיים, בפתח, מתחת, מעל, תחושות של גרד והקצוץ ותחושות כאלה עצביות, וכל תחושה כשאני רק יושבת שאני עם ג'ינס או רק במגע, או כל התחושות האלה שהן תחת נניח הסקאלה של כאב ונגזרותיו. אוקיי, אני לא נכנסת עכשיו לדלקות שהן חוזרות שהן סייד אפקט, שהן כזה אפקט נוסף של כאבים בחדירה והרבה פעמים מגיעים ביחד. אני מדברת רגע על התחושות עצמן, כאב והנגזרות שלו. יש בארץ, קודם כל חשוב להגיע לרופאה, שתדע להבחן. ואמרת שאת לא בטוחה שזה טראומות, זה טראומות, טראומות. זה האמא של הטראומות. ונשים מגיעות אליי, פשוט טוב, אני לא אגיד מה זה עושה לי עכשיו, אבל זה באמת מאוד מאוד מכאיב.
מדובר ממש כזה, זה טראומות משניות, זה פוסט טראומה על פוסט טראומה על טראומה, וזה נובע מבורות, וזה נובע מחוסר אכפתיות, כי גם אם הרופא רוצה לעזור, ואתה פוגש שוב ושוב את הבעיה הזאת, לך תרחיב על זה, לך תלמד למי אתה מפנה. כן, אני שמה עליהם את האחריות הזאת. אתה לא יכול להגיד למטופלת שלך, תרפי. הרי ברור לה שהיא רוצה להרפות, אין לה כפתור הפעלה כזה. או כל מיני אמירות אחרות שהן ברמה של משפילות. וזה עוד יותר מעמיק אצלה את הפצע הזה של הנה זה אצלי, ואני אחראית, ואני אשמה, וזה לא הבן זוג שלי, מה הוא אשם, וזה לופים אינסופיים. אז אני רוצה להגיד ככה, שחשוב לקבל אבחון טוב מרופאה שמתעסקת בזה. יש רופאה שקוראים לה פרופסור אחינועם לב שגיא, והיא מומחית מדהימה בתחום של כאבי עריה זה נקרא, כאבים בפות, והיא יודעת לבדוק ולאבחן מה מקור הבעיה, והיא גם יודעת להפנות לפיזיותרפיסטיות שעובדות בצורה שהיא סומכת עליה, אוקיי? ממש יודעת גם להתאים לכל בעיה. יכול להיות שהכל התחיל מאיזושהי דלקת בפות, דלקת לא בדרכי השתן, ואין אבחון טוב, וזה פשוט לופ על לופ על לופ, נותנים משחות וכדורים, וכאילו, רק תחשבי מה קורה לאור בפות של השפתיים, של הנרתיק, ששמים עליו כל הזמן משחות, רק זה. כמה זה, וזה לא הכיוון. אז קודם כל העניין הוא ממש ממש לקבל אבחון טוב, זה יכול להיות קרום בתולין שלא נקרא 10% מהאנשים, יש קרום הבתולין, הקרום הזה שאנחנו מכירות שנקרא בפעם הראשונה, השנייה, ויש את הדם. לא נקרא, מעובה, והוא ממשיך וממשיך לגרום לכאב, ואז השרירים סביב מתכווצים, וזה עוד יותר כואב. יש בכלל קרום בתולין שחוסם את כל הפתח. זה דברים שצריך לדעת לאבחן אותם, כמו שצריך. אז אחינועם לב שגיא גם הכשירה רופאות, שיודעות לבדוק את הדברים האלה, שמחזיקות מיקרוסקופ בקליניקה שלהם, לבדוק את הדגימה, ויודעות לאבחן קרום בתולין, שזה משהו בכלל שיש לגביו בורות מטורפת, כאילו, לא קיבלתי אף פעם אולי מרופא בקהילה, רופאה, עם ההבחנה הזאת. אז זה מאוד מאוד משמעותי, העניין של האבחון, זה דבר אחד. דבר שני, זה להגיע לפיזיותרפיסטית רצפת הגן, ופה אני אגיד שכל אחת והגישה שלה, זה תחום שהוא מאוד בדלתיים סגורות, כאילו לעומת אורתופדיה שעובדים באופן ספייס או שיקום, ואני קוראת לך שנייה לראות את המטופל שלי עם הבעיית כתף, ותגידי מה את אומרת, ואין את זה. אי אפשר להכניס מישהי רגע לראות. וכל אחת מאוד כאילו מפתחת את העולם שלה, גם דרך למידה, גם כל אחת נמשכת למידה. יש פיזיותרפיסטיות רצפת הגן שמאוד מאוד נמשכות לעבודה על שיקום אחרי לידה של בטן, של היפרדות בטנית. וזה הקטע שלהן, וכאילו הן מאוד מרחיבות שם, ואותי הנושא שהכי מעניין זה מיניות, אוקיי? והחיבורים בכלל של כל מיני נושאים שקשורים בין הגוף, לאיך העולם הרגשי מתיישב בגוף. אז כל אחת עובדת בצורה אחרת, וכמו שכל מטפל רגשי יש לו איזה, אז כן צריך להבין שיש פה גם עניין של התאמה, וזה שהלכת לפיזיותרפיסטית רצפת הגן אחת, והיא לא דיברה את השפה שדייקה לך את זה, אז יש מקום לחפש, ממש כמו מטפלת רגשית, או כל מטפל אחר. זה הצד של כאב, מאוד מאוד משמעותי, אבחון טוב, ופיזיותרפיסטית רצפת הגן, אוקיי? אני רוצה רגע להוסיף משהו ממש חשוב שאמרת ולהדגיש אותו, שבעצם את מדברת על יחס לכאב, כאילו הוא תהליך רגשי, כלומר כמו שאני בוחרת את הפסיכולוגית שלי ואני יכולה ללכת לאחת ואז להגיד לי לא מתאימה לי ללכת לעוד אחת, אני חושבת שגם את זה לא מספיק מקובל בעולם של פיזיותרפיה. מבחינתי הלכתי לפיזיותרפיה רצפת הגן, אז עשיתי פיזיותרפיה רצפת הגן, ואת אומרת לא, תבחנו, תבדקו, תתנסו, זה בסדר שלא תגיעו על הראשונה שרואה אתכם כמו שאתם, כי יש התמחויות ויש עניינים ואני חושבת שברפואה אתה הרבה פעמים הולך, מקבל איזושהי
תמונה וזהו, לא חוזר, ואז פונה גם לכל מיני ערוצים אחרים. אז במקום הזה כן חשוב לי להדגיש, זה ממש כמו בחירה של פסיכולוגית, כי את מדברת פה על עולם רגישי מאוד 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 ער. ואני כן אגיד רגע, אני רוצה להתחבר לזה כדי לדייק את זה, שיכול להיות שהטריגר של הכאב, המקור שלו הוא מקור פיזי, למשל קרום בתולין, זו דוגמה קלאסית. קרום הבתולין לא נקרא, ואז התפתח סביב זה קיבוץ שרירי. יש לנו פה היבט פיזי, ממש. ועל זה שנים של פחד ותסכול, ושחדירה כבר הופכת להיות מרחב של איום, ומערכת העצבים שלי נכנסת לקיפאון וכולי, כאילו, אבל יש פה אפקטים רגשיים מאוד מאוד חזקים, וצריך להבין בעצם מה קרה, איך זה הגיע למצב הזה, ויש מצבים שהמקור של העניין הוא מאוד מאוד רגשי. זה יכול להיות טראומה, זה יכול להיות איזושהי חוויית נתק שיש, זה יכול להיות כל מיני דברים. בכל מקרה, ויש מצבים שכאילו ההיבטים הרגשיים הם פחות עמוקים, שורשיים, מהותיים, והם התחילו בנקודה מסוימת, ביחסי המין הראשונים, עם חדירה, נניח. ולראות כזה ששם זה התחיל, כאילו זה לא הסתיים, וזה קרום בתולין, ואנחנו מבינות שיש פה גם איזשהו... אבל זה תמיד מאוד מאוד מעורבב. וכן, אני מחזקת את מה שאמרת. את הולכת לפיזיותרפיסטית רצפת הגן? תראי שזה מדבר את השפה שלך. האם זה מכווץ אותך? מאוד פשוט, מכווץ אותך או מרחיב אותך? את מרגישה שאת מתכווצת במפגש הזה? אבל את ממשיכה כי זאת פיזיותרפיסטית רצפת הגן. יש את המקצוע ואת הפנו אותך לפיזיותרפיה? או שאת נושמת, את מרגישה שהגעתי הביתה. ואני חושבת שזאת אחת הדרכים הטובות שיש, גם בטיפול רגשי, גם מול רופא, גם מול פיזיותרפיסטית רצפת הגן. להרגיש האם אני בנינוחות, האם אני מרגישה שנעים לי, שבטוח לי, שנוח לי, אני יכולה להגיד מה שאני רוצה פה, או שאני מרגישה כזה מקובצת. רציתי להגיד ככה שזה זה הצד של הכאב. יש נשים שמחפשות הרחבה של שדה המיניות, אוקיי? ולא מתוך כאב, אלא מתוך רצון לעוד אורגזמיות, לעוד עונג, לעוד חשק מיני, לעוד חיבור עם בן הזוג, לעוד העמקה, וזה דבר מאוד מאוד ראוי. וגם פה יש הרבה לעולם הניו אייג' להציע, וכמו שאני מציעה לבחור ככה רופאה טובה ופיזיותרפיסטית שמתאימה לך, כאילו אנשים שעוסקים במקצוע הזה ותרגישי בטוחה שם, גם בעולם הניו אייג' בעצם, זאת אומרת החקירה הטנטרית למשל, אותו דבר, ממש, את מרגישה בנוח, את מרגישה שמדברים את השפה שלך, את מרגישה שאת במקום, את מרגישה שאת יכולה להטיל ספק, את מרגישה שאת לא באיזה נטיית מצאתי גורו, ואת נמצאת ממש כזה בסנטר שלך, ואת יכולה לקחת את מה שאת בוחרת, ואת מה שאת לא בוחרת, מה שאת בוחרת לא לקחת מזה הצידה, אז היא בטוחה, כי את תדעי משהו לא מתאים לך. העולם הזה הוא יותר פרוץ במובן של, זה לא כמו ללכת לפיזיותרפיסטית שיש לה תעודה, או ללכת למטפלת מינית שיש לה תעודה. פה זה לא תעודות של משרד הבריאות. אז זה עולם שבאמת הוא יותר פרוץ. מצד שני, הוא מביא ריפוי ענק. אז אני כן מקווה שתהיה איזושהי הסדרה בעולם הזה, כדי שאנשים יוכלו לדעת לאן ללכת בצורה בטוחה. גם הייתה עלייה של כל מיני סיפורים, כל מיני דברים כזה יצאו ממטפלים מיניים אלטרנטיביים שפגעו בנשים, ואז כאילו זה מין השחיר את התחום, וזה חבל לי. זה מצער אותי, הדבר הזה. מצער אותי קודם כל שהיו פגיעות, זה מזעזע בתוך מרחב כזה, זה באמת מזעזע. זה מזעזע כמו שרופא נשים פוגע באישה. בתוך המקום הכי כאילו פגיע, הכי... מצד שני, לא הייתי רוצה שנשים יפסיקו ללכת לרופא נשים, וגם לא הייתי רוצה שהמרחב הזה ייסגר בפני אנשים, בפני אנשים. אז באמת יש עוד דרך ארוכה שם בעולם הזה, כאילו לתת ביטחון בבחירה, בלאן ללכת, והמון, המון נשים מגיעות אליי ואומרות לי, לאן ללכת?
לאן ללכת בניו אייג' הזה? איך אני יודעת למי ללכת? איך אני יודעת מי מקצועי, מי... כן, אז זה באמת לא פשוט הדבר הזה, אבל אני תמיד כזה מחזירה לתחושת הבטן. יש פה את הלב שמרגיש, עם הלב פתוח, יש פה את הבטן, את תחושת הבטן, מה הבטן שלי אומרת לי, המקום הזה הוא בטוח לי, הוא טוב לי, הוא מקדם אותי, או שהוא... יש את הראש שלי שאומר גם את מה שהוא אומר. ויש גם את מרכז המין, כאילו, מה כל הדבר הזה אומר לי? ואני חושבת שהמטרה, אחת המטרות שלי בטיפול עם אישה היא לפתח אצלה את היכולת לחבר את המרכזים האלה, את המרכז של הראש, הוא בדרך כלל מאוד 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 מטופח ופעיל, ללב, שהוא רגש, לבטן שהיא מרכז של אינטואיציות, למין, למרכז של המיניות. ואיך לחבר בין העולמות, ואני רוצה פה כן לתת איזו דוגמה, ואז אני מעבירה אלייך, כי זה כבר ארוך, אבל יש מצבים שיש איזשהו פער בין העולמות. נניח, אני בחוויה שלא בא לי חדירה, לא בא לי, אבל הראש שלי, לא בא לי, אני יודעת שלא בא לי, יכול להיות שזה גם מפחיד אותי, אם יש לי כאב אני כנראה גם מאוימת מזה, ממש לא. אם אני מעבירה עכשיו את תשומת הלב שלי אל הנרתיק, לא בא לי להיחדר. ואז הראש שלי אומר, אבל צריך, וכו וכו וכו. אני לא אפרט את כל הסיפור, כי יש פה מגוון של סיפורים. ואז זה כאילו הראש ומרכז המין. ולמי אני נותנת יותר משקל? אז אני רוצה להגיד שמתוך הניסיון שלי, ככל שניתן יותר משקל, גם ככה אנחנו לרוב פה. גם ככה האזור הזה מאוד עובד בעולם שלנו. ככל שניתן יותר מקום למה שהמרכז המיני שלי אומר, אני אהיה הרבה יותר מדויקת בבחירות שלי. אני אמצא את עצמי פחות בריצוי, פחות באשמה, פחות באני צריכה לספק את הסחורה, פחות במשהו לא בסדר איתי ובכל הלופ הזה. וזה דרך, זה תהליך, ולכל אחת יש את הקצב שלה. זה באמת, ממש פודקאסט זהב, מבחינתי אל תפסיקי Mm. לדבר. באמת אני אומרת את זה, אני תמיד מתלהבת, אני מודה, מהאורחות שלי, והן כולן מרתקות אותי, ותמיד מרימה להן, אבל אני חושבת שיש משהו כאן בשיחה הזאת, ואולי זה גם נוגע בי, כי אנחנו בתחום ממשק דומה וכולי, אבל אני חושבת שבשורה התחתונה, אני שומעת פה כל כך הרבה דברים חשובים, כי את נוגעת, כשאני מגיעה לרופא, או כשאני מגיעה בכלל לאיש או אשת מקצוע, אני קודם כל לא שוכחת אותי, וזה לא משנה מה אני מרגישה, אני חושבת שאם אני צריכה לכמת את זה למשפט, זה אם יש ספק, אין ספק, ואת מביאה את זה מעולם שהוא כל כך רגיש, אז אני גם הרגשתי כמה את מדגישה את זה, ולי בא לקחת את זה ולהגיד את זה לכל תחום שאתן פונות, על אחת כמה וכמה אם אנחנו מדברות על מיניות, על עוד פעם אם אנחנו מדברות על פיזיו, רצפת הגן, או טיפולים אלטרנטיביים שכוללים להוריד בגדים, לגעת במקומות אינטימיים וכולי, התחושת ביטחון, וזה לא משנה למה את מרגישה לא. הרגשת שלא, באחוז אחד, קומי ותלכי, הכל בסדר. המטפל ישרוד את זה, כי זה התפקיד שלו, המטפלת, ואת בטוח תמנעי מעצמך איזושהי עוגמת נפש נוספת, כי את anyway באת מתוך נקודה כזאת. אז אני חושבת שזה באמת, הדגשת את זה והיה בא לי להדגיש את זה רגע, עוד יותר ולהרחיב את זה. וזה חשוב בעיניי מאוד, וגם ההסתכלות הזאת של החיבור, כל הזמן את מדברת את זה כל הזמן, את החיבור בין העולמות, חיבור בין העולמות, אז זה גם יכול לקרות כמוך באשת מקצוע אחד, אבל גם אולי טוב להגיד שזה לפעמים לא מסתייע, לא יודעת, אולי כי האזור בארץ, אולי כי, לא יודעת, לא קרה, אבל עצם ההבנה שיש כאן מערכות שונות, שהן בעצם לא בהלימה, נכון? הראש חושב אולי בצורה מסוימת שהלב לאו דווקא אני אוהבת אותו, אבל אני לא רוצה להתקרב אליו, כואב לי, אבל אני אומרת לעצמי, רגע, למה? זאת אומרת, יש פה דיסוננס, וזה גם אחלה דרך, עוד פעם, לזהות, האם אני נמצאת במקום המלא שלי,
הנכון שלי, המיטיב שלי, הבריא שלי, זה הרבה מילים לתאר את אותו דבר, אבל גם כל אחת באה מעולם מושגים שונה. אין כאן נכון ולא נכון, יש כאן מה טוב לי. וזה הדבר האחרון בעיניי, שהיה כל כך גדול במה שאמרת וכל כך יפה, שזה לא עבור אף אחד, בטח לא עבור המטפל או המטפלת, לא עבור הבן או בת הזוג, ולא עבור עצמי, כלומר, את מדברת פה על תהליך עמוק, אישי, ועוד פעם, אני שמה את זה שוב, שאת מגיעה מעולם של מיניות, זה נורא ברור, זה, לפחות לי, כשאני שומעת את זה, אני אומרת, כן, במיניות אין ספק, אבל זה נכון לכל תחום, באמת, גם אני לא אימא, את אימא, אולי תוכלי גם להגיד את זה, אבל אפילו מול ילדים, אני חושבת שזה כאילו הדבר הכי נכון, שאנחנו נקריב את חיינו עבורם, אין דיאט, מה שנקרא. אם אני אימא לא שלמה, ממומשת, בריאה, יהיה לי קשה להעביר את זה הלאה, זה נכון לגבי הקריירה שלי, לא משנה, אם בחרתי לעבוד עם אנשים, או עם חפצים, או עם... זה קודם כל אני, זה לא אגואיסטי, וזה לא אנוכי, זה חשוב נורא להגיד את זה. אז יכול להיות שגם, אני עוד משהו שעולה לי עכשיו לקראת הסוף, שבאמת יש משהו בעבודה הזאת, שאת מציעה לנשים, לעבור איזשהו תהליך עם המיניות שלהן, ועם אזור שהוא, אני עושה ככה במרכאות מי שלא רואה, כביכול ספציפי, אני לא חושבת שהוא ספציפי בכלל, כי הוא מתכתב עם כל הגוף, אנחנו בראייה הוליסטית, אבל על פניו באנו לטיפול רצפת הגב, ואנחנו מתעסקות בנושא של מיניות, יש לזה שער להביא את התמות שיעלו שם, ולתרגם אותם אחר כך לאזורים אחרים בחיים, ואמרת את זה גם, שמיניות היא אנרגיה שהרבה מעבר למין, הרבה מעבר לסקס, הרבה מעבר לעונג, ואני גם מאוד מאוד מסכימה עם זה מהחוויות האישיות שלי לגמרי, כאילו הסכמה נלהבת, כמו שאומרים. אז אני באמת חושבת שזה פודקאסט מאוד מאוד חשוב, שאני אשמח גם שנפיץ אותו הרבה, כי הוא צריך להגיע לכמה שיותר נשים, ואני באמת אשמח שנסיים במשהו שאמרת בהתחלה, וסימנתי לי אותו, קצת כזה הרמת לי להנחתה שם. אמרת על הנשים, בעצם שזה כאילו מסע מאוד נשי, ושאת מתחילה להבין, או לא זוכרת בדיוק את המילים שהשתמשת, אבל על הפצע הגנבי. ואני אגיד לך שזאת שאלה ששואלים אותי הרבה. למה פתח קהילה לנשים? למה, מה, בריאות היא רק עבור נשים, ריפוי הוא רק עבור נשים? עכשיו ברור שלא, וגם ברור שכאשת מקצוע אני מטפלת גם בגברים, זאת אומרת, אני, כן, כי אני לא מתעסקת, צורכן בדברים אינטימיים, אז אני יכולה לגעת בחוויה שלי ולטפל גם בגברים. אז השאלה שלי באמת, אם את יכולה, אולי לא, אבל יש לך איזה דרך לכמת את זה, זאת אומרת, מעבר למיניות עכשיו אני מדברת, אלא באמת במובנים רחבים יותר, של ריפוי, של עבודה ושל גם מרחב שעובדות בו, תוכן מעגלים של נשים, או אם הקהילה היא סגורה הרי רק לנשים. זאת אומרת, אני יכולה להגיד שאני בחוויה שלי, ייכנס גבר לקהילה, מספיק אחד, אני חושבת שכל השיח משתנה. עכשיו, באמת לא עליתי עדיין על הלמה. והאם דרך אולי הידע שלך והניסיון שלך במיניות, יש לך אולי איזה מחשבה או משהו שעולה לך שם. לא, פתחת עכשיו פרק חדש, נעשה עוד סדרה. פרק ידיים. אני לא יודעת אפילו מאיפה לגשת לזה. אני חזרתי לפני שבועיים מסדנה של שבוע, אני לא אציין כאן איזה סדנה, שהיא נכנסת לגמרי דרך השער המיני, שעוברת דרך רגש, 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 גוף, קשר, גברים ונשים, ואני טיפלתי בעבר בגברים, מלא בגברים, כאילו גם דרך שיעורי פילאטיס שהעברתי וגם דרך פיזיותרפיה אורתופדית ושיקום, וגם קיבלתי בקליניקה גברים רצפת הגן, כי יש להם גם בעיות ברצפת הגן, עצירויות ופרוסטטה ומיניות, גם חולשה תשפיע על המיניות שלהם, וגם קיבוץ יתר ישפיע על המיניות שלהם, וכאבים באגן, ופתחתי את שערי הקליניקה שלי לגברים, לתקופה קצרה, ויש פה גם בעצם מגע וגישה ושיח על איברים מיניים ועל נושאים כאלה, והרגשתי שאני מתקשה להחזיק את זה, ופשוט הרגשתי את זה.
וידעתי שיש לי מה לתרום להם, והרגשתי פשוט שהם זקוקים לעזרה. לנשים יש פצע, יש את הפצעים הנשיים ההיסטוריים שלנו, של השושלת האנשית העתיקה של המין האנושי, שאפשר גם על זה לדבר עכשיו שעתיים, על המהלך של האינקוויזיציה, של ציד המכשפות ומה קרה מאז. ויש את הפצע הגברי, את הפצעים הגבריים, הפחד לפגוע, הפחד להיות תוקפן, הפחד שהמיניות שלהם תחווה כתקיפה, הפחד להגיד משהו לא במקום, אמ, הפחד מחרדת ביצוע, הפחד מחרדת ביצוע, שלא תהיה זקפה, שתהיה שפיכה מוקדמת. זה דברים שאין לי אפילו מילים להסביר כמה הם פוגעים, זה לא איכות חייהם, זה בן אדם יכול להרגיש שהוא כלום, שהוא יימנע ממפגש בכלל עם המין הנשי. ויש איזה משהו כזה שדרוש איזה שלום בין המינים, כאילו בתחושה שלי. זה רגע של המין הנשי לראות את הפצעים הגבריים, ושל המין הגברי לראות את הפצעים הנשיים בעומק שלהם. ו... וגם להבין, מעבר לזה, להבין איך עובדת מערכת נקבית ואיך עובדת מערכת זכרית, שהמערכות האלה עובדות כל כך אחרת, ויש כל כך הרבה בורות לגבי איך הן עובדות. אז שוב, על הפצע הגברי אני יכולה להגיד זה, אני חושבת שאני לאט לאט מקבלת כן גברים ספציפיים שאני מדברת איתם לפני, ואני מרגישה באמת באמת שיש לי קריאה פנימית פה בלב, כאילו לעזור שם וכן לתת מזור ויד לריפוי שמגיע להם, מגיע להם. בקטע הזה, כאילו עם כמה שאנחנו מסתבכות ומרופא לרופא ויש בורות, יש לנו קבוצת פייסבוק וקהילות ושיח עם חברות ולגברים אין את כל זה. והם מאוד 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 בודדים, והרופאים בכלל, אם הרופאים לא יודעים אצל נשים, אצל גברים בכלל, גם כשטיפלתי בגברים הייתי צריכה לדבר עם רופאים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כאילו מה אתה לא מבין? בן אדם אחרי ניתוח פרוסטטה, למה אתה לא מפנה אותו? הוא חייב חיזוק, הוא חייב שוב לעבוד על התחושה, לא מגיע לו כאילו לקבל את כל פוטנציאל הריפוי שיש, ויש המון המון נושאים שממש לא מטופלים בצורה מוזנחת, הם ממש מוזנחים. אז גם זה, גם את זה אני רואה, והלב שלי פתוח לזה, ואני, אם זה יגיע, זה יגיע, זאת אומרת, אני כן צריכה להיפתח לכיוון הזה, באמת. כן, אה, זה טוב שתיפתחי לכיוון הזה לדעתי, אה, ומה שנשמע לי שיש כאן באמת את העניין החברתי, שהוא, אני חושבת שהרבה פעמים אנשים מעדיפים לא להכיר בו, בעיקר אולי דורות צעירים יותר, ואולי גם אצלם זה לא קיים, אני לא יודעת, אבל בטוח בגילאים שלי זה קיים, וקשה לי להאמין שפתרנו את זה כל כך מהר. אז כן, העניין החברתי, תרבותי, מי זה גבר, מי זאת אישה, מה זה ילד, מה זה ילדה, וכל ענייני ההסללות למיניהם, זה עדיין קיים. וזה מגיע לכולנו, ומן הסתם גם את העניין הביולוגי, שזה בעצם כאילו, אה, מה לעשות? שתי מכוניות שעובדות אחרת לגמרי, זה, או לא יודעת, זה אופנוע וזה משאית, זה שונה. אה, ואני חושבת שאמרת את זה נכון, השלום בין המינים, או בין המגדרים, או בין גם וגם, הוא עוד לא קיים. אני חושבת באופן כללי, לאור הנסיבות שבחוץ, כאמור אני בשדרות, ויש פיצוצים לפעמים, אז כן, שלום עוד לא הגיע, אבל אנחנו יכולים להביא אותו לבית הקטן שלנו, ואני חושבת שזה מהדהד לרוב החוצה, אם כולנו נהיה שם. אז יצא גם סיכום יפה. אז ענבר, וואו, ממש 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 תודה. אני כל כך שמחתי להקשיב לך, באמת, אני באמת אומרת את זה, יכולתי להמשיך, ואנחנו אולי נעשה את זה שוב, אם תרצי. אה.
ואני אגיד שבאמת את מזמינה, כן, לפחות בקהילה, מי שמקשיבה לזה ותרצה לכתוב לך, להתייעץ איתך, אז אנחנו נשים את הלינקים שמתאים לך, שיפנו אלייך דרכם, בין אם זה כן. להתייעצויות, ואולי אפילו כמה לינקים, אם יש פורומים של רצפת הגן, או מידע שאת חושבת שיכול להיות טוב להמשך, מי שהקשיבה לזה, וכן יש לה איזה עניין, כן הייתה רוצה להבין איך היא פונה וכולי, אז כל הדברים האלה יהיו בקהילה, בפייסבוק, וזהו, תרצי להגיד עוד משהו לסיום, ושככה נסיים. אפשר לדבר על זה עוד שעות. תודה, תודה על ההזדמנות. אני תמיד תמיד שמחה להביא את הקול הזה, ואני ממש פה להתייעצות, ומאוד מאוד פתוח. אז תודה. תודה רבה.